היום אני אראה איך עושים סמיכה מהצמר החדש, יש אותו בכמה גוונים. קודם כל אני מגלגלת אותו כדי שלא יהיו לי קשרים, ורק אז אני מתחילה לעבוד. לוקחת את הקצה, אני עושה לולה. את הלולה אני לוקחת, מושכת ויוצרת בעצם קשר. אני דואגת שהקשר לא יהיה גדול מדי, בערך 5 סנטימטרים. מהלולה הזאת אני יוצרת עוד לולאות. בעצם אני יוצרת העיניים שלי לסמיכה, ואני עושה את זה עד הרוחב הרצוי לסמיכה. זה יוצא כמו צמה כזאת. כרגע אני אעשה רק דוגמה. כדי לעלות לעין השנייה, אני עושה את אותו פעולה, אני מכניסה ומוציאה לולה, אבל מניחה את זה כלפי מעלה. נזיז את זה לפה שיהיה לי נוח. עכשיו אני אכנס לכל עין שיצרנו מקודם, בעצם לכל לולאה. עכשיו אני אקח מפה את החוט ויוציא לולאה. עכשיו אני אקח עכשיו הגעתי לעין האחרונה בשביל לעלות שורה. אני נכנסת עם החוט שוב פעם בלולה האחרונה שעשיתי, כלפי מעלה, וככה גם הבאות. כמו שאתם רואים, זה יוצר צמה כל אחת משלה. אני דואגת שהלולאות יהיו ישרות ולא באלכסון. ככה בעצם אני יוצרת את השמיכה שלי. עכשיו אני אראה לכם משהו שכבר מוכן מראש. זה בעצם שמיכה שהיא כבר באורך זוגי. כמו שאתם רואים, לכולם יש עיניים. זה בדיוק אותה טכניקת עבודה. לוקחת הלולאה שכבר קיימת, מוציאה ממנה לולאה. דואגת שרוב העיניים יהיו באותו גודל, כדי שלא יהיה מתיחות מוזרות. וזהו, שיהיה לכם הצלחה.